שלום, בשיעורים הקודמים דיברנו על תקלה, דיברנו על המושג מהי תקלה, מהו באג, מהו באג פונקציונלי, דינמי, מהו באג סטטי, לא פונקציונלי. דיברנו על איך אנחנו קובעים את חומרת התקלה, ובשיעור הקרוב נדבר על איך אנחנו קובעים את פרטי הבאג, או איך אנחנו מתעדים את התקלה. אמרנו שכל תקלה חייבת להיות מתועדת בצורה ברורה וקלה לשחזור, זה חלק מהמבחן של התקלה. אם אנחנו מצליחים להעביר ולתאר את התקלה בצורה שהיא תהיה ברורה למי שאמור לטפל בה או מי שאמור להיות מיודע עליה, אם זה מנהל או איש הפיתוח שאמור לתקן את התקלה. כל באג חייב להכיל את כל המידע הנדרש על מנת לספק בסיס חקירה והבנה של המשמעויות שלו על המערכת. זאת אומרת, אנחנו ננסה לספק במערכת לתיעוד התקלה, לתיעוד התקלות, את כל המידע על מנת למנוע חזרה ובקשת עוד מידע מהמפתח. אנחנו נרצה להכניס לתוך תיאור התקלה את כל המידע שהוא יצטרך על מנת לעבוד בצורה עצמאית. באג יכיל פעולות ברורות לשחזור מצד משתמש המערכת. זאת אומרת, כשאנחנו מתארים באג, אנחנו נרצה לכתוב שלב אחרי שלב בצורה ברורה ופשוטה, מה צריך לעשות על מנת לראות את התקלה. הבאג אמור להכיל את כל פרטי המערכת שבה הוא התרחש לצורך שחזור מדויק. זאת אומרת, איזה גרסה דפדפן, איזה מערכת הפעלה, איזה סוג תקשורת יש לי, האם זו תקשורת קווית, תקשורת וי-פיי, תקשורת 4G או 5G וכדומה. באג יכיל לוגים, או מומלץ שבאג יכיל את הלוגים, אותם קבצים שמכילים את ה... התנהגות של המערכת מאחורי הגוי, מאחורי הקלעים, מעבר לתיאור של הגוי. זאת אומרת, נשתדל לצרף לוגים שמעידים על התנהגות המערכת מעבר להתנהגות של הבודק הפשוט. איך נצרף לוגים? אנחנו נצטרך לדעת את זה. נצטרך ללמוד את המערכת על מנת לספק את הלוגים האלה. באג חייב להכיל כותרת ברורה ותיאורית שתסביר למי שמסתכל עליו בדוח מה, על מה הוא מדבר. באג רצוי שיכיל תמונה, צילום מסך של הודעת שגיאה או המסך שבו התרחשה התקלה. אם אנחנו מדברים על צד לקוח, צד משתמש, אז אנחנו נרצה לתאר בדיוק איפה קרה ההודעת שגיאה, איפה קרה התקלה. התקלה תהיה משוייכת לגורם שאחראי על תיקונו. זאת אומרת, לא יכול להיות שבאג יישאר עלינו בסיום הכתיבה שלו או בסיום התיעוד שלו, אנחנו חייבים להעביר אותו לגורם מתעד, לגורם מתקן. הבאג צריך להכיל קישור לטסט קייס שבאמצעותו נחשף, אם אנחנו רוצים לראות עוד דברים שקשורים לאותו תהליך. אוקיי? אז רצוי שהתקלה תהיה מקושרת גם לטסט קייס שדרכו מצאתי את התקלה. אנחנו נדבר בדיוק מה זה טסט קייס בהמשך. איך נקבע מחזור החיים של התקלה או של באג? לכל ארגון יש את ההבחנה או את העדפה שלו לניהול מחזור חיי הבאג, אבל לכל הארגונים יש מכנה משותף בנושא הזה של מחזור חיי התקלה. מחזור חיי התקלה או הבאג הוא הדרך שצוות הבדיקות לוודא ניטור ומעקב אחרי ההתקדמות בטיפול בתיקון התקלה. זאת אומרת, מרגע המציאה של התקלה בעקבות ביצוע טסט קייס, אני פותח תקלה ואני רוצה לתעד את זה שהיא טופלה בצורה משביעת רצון. לצורך כך אני בונה איזשהו מדרגות של שלבים ששלב שלב יוודא ויבטיח לי בעצם שהתקלה תוקנה. לדוגמה, מחזור חיי הבאג מתחיל בפתיחה של התקלה ושיוך מהבודק שמצא את התקלה אל המפתח או מנהל הפיתוח שאמור לסווג ולמיין ולהקצות את התקלה לגורם שאמור לטפל בה. או שהוא אמור להגיד לי שזו לא תקלה, או שהוא אמור להגיד לי שאני צריך לבדוק את זה עוד פעם, או שהוא אמור להסביר לי מה אני צריך לעשות על מנת לראות שזו תקלה או לא תקלה. אחרי שהתקלה מופנית לגורם או לאיש הפיתוח המתקן, מבוצע תיקון בקוד, לדוגמה, או בקונפיגורציה, או הדרכה, או הסבר מבחינתי כבודק, אני יכול לראות שהסטטוס של התקלה במערכת לניהול תקלות הופך מפתוח למשוייך,
או משוייך למתוקן מ-open או assign ל-resolved. מהמצב הזה אנחנו יכולים להגיד שאנחנו הכדור שוב אצל בודק התוכנה, והוא צריך לוודא כי אכן התקלה תוקנה בסביבת הבדיקות החדשה כוללת את התיקון. כלומר, אם בוצע תיקון, אז הסביבת בדיקות עברה איזשהו עדכון שמכיל את התיקון החדש, ואז אנחנו צריכים לבצע את הטסט קייס שדרכו מצאנו את התקלה, שוב את הפעולות שדרכן מצאנו את התקלה בצורה חוזרת, על מנת לראות שזה לא משתחזר. לדוגמה, הודעת שגיאה לא מופיעה. אם הבאג אכן תוקן ווידאנו את זה, הסטטוס מועבר לטופל או נסגר, זאת אומרת, מ-resolved ל-closed, או מ-ready to check ל-resolved, ואנחנו יכולים להגיד שהוא בדרך לסגירה. אם מצאנו שהתקלה עדיין מתרחשת והתיקון לא היה משביע רצון, אנחנו יכולים לבצע פתיחה מחדש של התקלה. וכך התהליך חוזר על עצמו. באתר של גורו 99 אנחנו יכולים לראות דוגמה ל-Defect Lifecycle, Bug Lifecycle. יש לנו את המצב New, שבו אנחנו איתרנו את התקלה בעזרת Test Case, עשינו Assigned לתקלה לאותו מנהל פיתוח,